בוקר טוב, ברוכים הבאים לווילה שי במושב לימן. וילת אירוח למשפחות, לחברים, או לסתם ערב של פן. הווילה מותאמת מאוד לאירוח, עם כל הפסיליטי שנמצאים בה. יש לנו 4 חדרי שינה בווילה. בואו ככה נראה אותה מדגמית. חדר שינה כמובן עם מיטה זוגית, טלוויזיה בלוויין, מיזוג. בחלק מהחדרים יש מקלחת שירותים, בחלק מהחדרים אין, והם נהנים ממקלחת שירותים מרכזיים. שזה. במקלחת שירותים המרכזיים אגב יש גם מכונת כביסה, מייבש ואפילו מקפיא. פינת אוכל גדולה שאפשר כולם לשבת לאכול יחד, מטבח עם כל מוצרי החשמל, כל הכלים, פינת קפה ומתחם ישיבה משותפת, סלון ענק שמאפשר התכנסות ככה בכיף, עם מסך טלוויזיה גדול, עם תותח קול. בוא ניגש לראות את פינת המנגל המסודרת. כל המתחם הוא כמובן שלכם. ונעבור לחלק הכיפי של הווילה. אז יש לנו פה ג'קוזי ספא שמגיע ל-40 מעלות חום, שולחן סנוקר מקצועי, שולחן פינג פונג, פינת ישיבה ושולחנות מתקפלות וכיסאות נוספים אם תרצו לאכול בחוץ. הבריכה כמובן סגורה, מותאמת למשפחות עם ילדים, בגודל של 8x3, מחוממת, וכל המתחם החיצוני, כולל כל מה שראינו עד עכשיו, נסגר הרמטית ומותאם חורף. אני רוצה להראות לכם את הקירוי פה, מדהים. זאת אומרת שגם אם תפסתם סוף שבוע גשום, נהנים בווילה שי. יאללה, נשמח לראות אתכם.